Bagad hadash. שלא יהיה סרט פורנוגרפי. שלא יהיו סרט שתלך לישון, לא? היי, דו. אני? לא, אתה לא. אני. אוריק. כן, אוריק. אוריק צריך לישון. אוריק, מה אתה עושה? אתה אוסף לא צריך? מה אתה בא לזה? מה זה, עידו? איזה טריק יש לך. מה זה? טריק. וואו. פטנט. אני עושה לך.